We're back. הלאה, אני איתי קלדרון, אני מזמין אתכם ב-15 לחמישי לפסטיבל הולילנד. אני יהיה שם, אופיר מלולי יהיה שם, מיסטר בלק יהיה שם, עידו שוהם יהיה שם, והישר מהטומארולנד, אלווארו! אז תבואו. מה קורה אנשים? אני רוצה להזמין אתכם למועדון האומן 17, פסטיבל הולילנד, עם כל האומנים החזקים של ישראל, אנחנו מארחים את די ג'י אלווארו, ואתם שם, תעשו שריר, תהיו חזקים, ותבואו מוכנים, כן? בואו יהיה שם. יום רביעי, אומן 17, פסטיבל שבועות הולילנד, תתראה שם. מה קורה נשמות? אני עידו שוהם, יום רביעי, אומן 17, פסטיבל ההולילנד עם די ג'י אלווארו, עוד מלא די ג'ים, וגם אני אהיה שם. אז איפה הכפיים שלכם? והנה התופים, תראה שם חברים.